עמיחי שיקלי, איך אמרנו לפני שנה וחצי, עוד מעט תהיה שר, זה ייגמר, וזה נגמר, ודיברת על משילות, וזה אנחנו ניגע בהכל. תשמע, כאן בתחילת התוכנית, עשיתי מונולוג קצר, הראיתי את הספר, שמע, אני מפרגן, הספר המצוין של גדעון סער, שיחות על הדרך, שהוא, אני אגיד את זה בעדינות, יריב לוין פרייר לידו מול מערכת המשפט. ואיפה הוא היום? הספר הוא די חדש. תראה, מה שנקרא, בהקשר של גדעון סער, לצערי אני אומר את זה, היריבות האישית האפילה על כל שיקול אחר, וזה נכון גם לגביו, וגם לגבי הנסרחים אחריו, ובראשם אותה חברת כנסת שרגע אחד הייתה בליכוד, ועכשיו מתחרה עם סדי בן שטרית על האמירות הכי מטורללות שיש, כן, נבהיר את הרחובות ועוד כהנה וכהנה. אני חושב שזו התנהלות שהיא התנהלות בעיקר מביכה. זאת אומרת, הייתי רואה באיזה איום על החברה הישראלית אם אלה היו אנשים עם כושר מנהיגות. אבל מכיוון שמדובר באנשים שאין להם כושר מנהיגות, אז זה בעיקר מעורר מבוכה. זאת אומרת, אני עצוב לי על האנשים האלה. באמת עצוב לי. אבל באמת, אתה בתור אדם שכל כך מכיר את ההיסטוריה של העם היהודי, של ארץ ישראל, של הציונות, היה לך, הסדת את מכינת תבור, כשאתה שומע את האמירות האלה חזרה בעם היהודי, קריאות למרי אזרחי, דברים כל כך, זה מפחיד אותך? זה מאכזב אותך? איפה זה תופס אותך, האמירות הכל כך חסרות אחריות האלה? אני אגיד את הדבר הבא, אני חושב שהמזל שלנו, זה שבצד השני אין מנהיגות רצינית, שיש מי שילך אחרי האנשים האלה לאיזשהו מהלכים קיצוניים כאלה ואחרים. ולכן צריך לשים את הדברים האלה בפרופורציה. זאת אומרת, יאיר גולן, גם את זהבה גלאון, הוא לא הצליח להביס בהתמודדות בפריימריז. ואתה יודע, הוא קצת מזכיר לי את הבדיחה על אותו אחד שלא התקבל לקורס טייס, ולאחר מכן ביקש ללכת לנונמם. כי אם הוא לא טס, אף אחד לא טס. אז זה יאיר גולן, אתה מבין? הוא נבעט מהכנסת, עכשיו הוא רוצה מרי אזרחי ושביטות, ואתה שואל את עצמך, מה זה יותר, תסכול, מרמור, או באמת איזושהי אידיאולוגיה ותפיסה, שבאמת זה הדבר עכשיו שנכון למדינת ישראל. נכון, אני אומר, צריך להסתכל על זה גם בפרספקטיבה, וגם להבין, אין, זה לא שיש פה אנשים בעלי שיעור קומה, שכשהם אומרים עכשיו לצורך העניין מרי אזרחי, גם מישהו ילך ויעשה עכשיו את הדברים האלה. מצד שני, תמיד יכול להיות שבקצה יקום איזה מטורלל, וכפי שזה קרה מימין בעבר, וקם מטורלל ורצח ראש ממשלה, זה יכול לקרות גם משמאל, ויכולים להיות אירועים קשים. ואכן אני חושב שהטרמינולוגיה היא טרמינולוגיה פסולה. מי שהכי הפתיע אותי היה דווקא בני גנץ, שבא והתחיל להכניס את המושג שהמהלכים של נתניהו אחראי למלחמת האחים שמחרחרת, כן? זה לא שהוא איים במלחמת אחים, הוא לא איים, אבל הוא קיבע סוג של נרטיב כאילו היא עומדת בפתח, ומילים מייצרות מציאות, ואני אמרתי לו, פניתי אליו אישית במליאה, אמרתי לו, תשמע, אני מעריך אותך. אגב שאנחנו לא חושבים אותו דבר בפוליטיקה, המילים, מלחמת, הצמד מילים הזה, מלחמת אזרחים, הוא מחוץ ללקסיקון. ומחוץ ללקסיקון, במיוחד שמדובר באנשים שהם אנשים רציניים, שיש מאחוריהם עשייה. ואגב, תשים לב, אני רוצה לומר מילה טובה לגדי אייזנקוט, וגם אמרתי לו את זה גם כן, הוא לא משתמש במילים האלה, הוא גם דורש מהחברים שלו שלא לעשות שימוש, הוא מבין את כובד האחריות שמונח על כל בן אדם ובן אדם שיושב בכנסת ישראל. לא כל דבר אפשר להגיד. עכשיו מחר אייזנקוט אצל ברדוגו. לא כל דבר אפשר להגיד. אני חושב שההחלטה נבונה שלו לבוא. החלטה נבונה מאוד. כן, אתה יודע, חיכינו, רצינו את הרעיונות האלה לפניהם, באים בתקופה שהם, אתה יודע, זה לא משחק אצלם תפקיד, אבל בוא נעזוב את זה, זה לא נקודה. תראה, השר שיקלי, אתה עצרת מימון של מיליונים, נכון? נכון. לעמותות שמאל, אני לא חושב שהגדרה עמותות שמאל לא נכונה, אלא לעמותות בדיוק. זה לא הנקודה של שמאל. עמותות שפועלות נגד ישראל, שורה תחתונה. אני אסביר, לא, לומר שזו עמותה שפועלת נגד ישראל זה ללכת רחוק, אז זה לא הבעיה. הבעיה הייתה כזו, אתה רואה התקשרות עם ארגון, וההתקשרות הזאת נחתמת, כן? זה נכון שהתחילו תהליך קודם, אבל זה נחתם אחרי שכבר הבחירות הוכרעו. עכשיו, זו התקשרות בהיקפים דמיוניים, הרבה מאוד כסף,
עם ארגון מאוד מאוד קטן. תחשוב על ארגון של 1.5 מיליון שקל תקציב בשנה, שעושים איתו חוזה שמסתרע על פני כמה שנים שעשרה מיליון שקלים. זה לא סביר, זה לא הגיוני. בטח לא לחתום על דבר כזה בתקופת בחירות, או אפילו אחרי תקופת בחירות. ומבחינה אידיאולוגית, אתה בא ובוחן מה ייעוד הארגון. אז הארגון כותב, הפצת מידע בנושא כלכלה, חברה, סביבה, מגדר ואי שוויון. למה ארגון שהמטרה שלו זה להפיץ ידע על מגדר, סביבה ואי שוויון, הוא ארגון רלוונטי למשרד התפוצות? אחר כך אתה בודק מי עומד מאחורי הארגון. לפי מה שמופיע באתר שלו, אתה רואה קרן רוזה לוקסמבורג, כן, כן. ידידנו פה כתב ספר שלם בנושא, מדינה למחירה. אנחנו מכירים את הקרנות האלה, אנחנו יודעים למי הם נותנים כסף. וזה כמובן, הקרן לישראל חדשה גם כן מעורבת שם. אני פגשתי את ה... אני אגיד את זה ככה ב... לא נפרט עכשיו מי עומד בדיוק מאחור, זה צריך, אתה יודע, עשו כבר תחקירים בעניין הזה, אבל גם סביב הרפורמים, לפני שבועיים פגשתי אותם בבית משפט, תבעו את הערוץ. היה ברור לנו גם מה השופט אלעד לנג, אנחנו יודעים מי הוא ומה הוא, ידענו בדיוק גם מה הוא יחליט, פסק סכום נגד הערוץ. ומה הטענה שאנחנו צריכים, אנחנו במילים אחרות, אנחנו אוהבים לתת להם סיקור וסיקור כיפי, לפנק אותם ולפרגן להם. גם מאחריהם שתפיסתם מדינת כל אזרחיה עומדים ארגונים כאלה. מה עושים עם העניין הזה? אז תראה, אז קודם כל לגבי ההתקשרות הזאת הסברתי, והסברתי גם הפוליטיזציה, גם החוסר הלימה בין היעדים של הארגון לבין יעדי משרד התפוצות, שאין הלימה, זה לא חופף. גם הדיספרופורציה בין גודל הארגון לבין היקף התמיכה. ואתה מדבר על ארגונים נוספים, וכמובן מה שיהיה עכשיו, אנחנו עצרנו את מה שדחוף, את מה שצעק לשמיים כפסול. וגם, אגב, הגענו להבנה גם עם הייעוץ המשפטי של המשרד, שבאמת, יש פה החלטה שהיא החלטה לגיטימית. אבל אני בא ואומר ככה, אנחנו כל מכרז ומכרז ילמד. מה אתה חושב אבל על התביעה הזאת של הרפורמים? תראה, אני לא צללתי, אני לא צללתי. לא, אני אומר לך, אני הייתי, נתתי את הציר והייתי שם ב... הם רוצים, הם מראים שאני מדבר נגדם, קדיש לכלבים, אני מצטט את, הראינו דברים, כן? כן. את הרב קוק בעניין שלהם, אני מראה עוד דברים, וזה הם מראים לבית משפט, ובית המשפט זה מבחינתו לא בסדר. כן, אז אני אסביר ככה. קודם כל, אני חושב שאם מה שהבאת זה עובדות, ועובדות, אז אין שום סיכוי, אין שום סיבה שבמדינה שיש בה חופש ביטוי, אי אפשר יהיה להתייחס. אני אגיד שתי מילים רגע לתנועה הרפורמית. בארץ היא במשקל מאוד מאוד קטן מבחינת ההיקף שלה, היא כמעט, בארצות הברית זה מיליון... כן, אבל יש לה שליטה בבית משפט, השופטים ככה מראים ל... בארצות הברית זה תנועה של למעלה ממיליון יהודים, וגם כשר תפוצות, אז לצורך העניין, גם הקשר עם הקהילה הזאת בארצות הברית זה דבר שהוא, יש לו חשיבות. עכשיו אני אגיד ככה, אני חושב שטקטית, ואמרתי את זה לתנועה הרפורמית בארץ, לא הצלחתי להבין למה התנועה הרפורמית בחרה להתחבר דווקא לשולי השמאל הקיצוני. שאלתי אותם בדיון על שומר חומות, מה אתם עושים פה? למה אתם קשורים לעניין של שומר חומות? למה אתם מתייצבים כמעט באופן אוטומטי כל הזמן לצד ארגונים כמו בצלם ושוברים שתיקה? למה אתם מייצרים מצב שפה בארץ לפחות, כל מי שקשור בתנועה הוא בעצם באופן פורמלי, אז הוא מתקשר גם לארגונים האלה. זאת אומרת, זה משהו שלי באופן אישי הוא לא ברור, אני חושב שהם עושים שגיאה. קיבלת איזה תשובה הגיונית? באסטרטגיה שלהם... לא קיבלתי תשובה, זה גם בארצות הברית אני אשאל אותם על הדבר הזה. אני חושב שיש אתגר שהוא אתגר אמיתי, ושיש פה פספוס מסוים. גם יש תחושה לגבי הרפורמים שזה כמו כפייה רפורמית. הרי כאזרח אתה רואה שיש את הכותל שהוא כותל אורתודוקסי, וליד, אבל יש גם כותל של רפורמים. אז למה הם באים דווקא... לא, זה לא כותל של רפורמים. כי זה כותל ישראל. אז הרת ישראל זה גם מאפשר לצורך העניין, אם אתה רוצה, נגיד, ללכת אחר הצהריים עם אשתך והילדים ולשים פתק, לא למטרה לצורך העניין של תפילה, אתה גם יכול לעשות את זה, בלי שהמשפחה תתרצל. כן, בוא נגיד שרחבה שבנט הוא נסת הרפורמים. זה לא קשור לזה, אני חושב... גם בעניין הזה, גם בעניין הזה של הפעילות. גם בעניין הזה של הפעילות. אני חושב שברגע שמגיעים פרינציפ לרחבה המרכזית, שהיא כן עם הפרדה, ועושים שם פרובוקציות, וזה... זה גורם לאנטגוניזם. זה מייצר אנטגוניזם, זה פוגע בהם, זה פוגע במוניטין שלהם, זה פוגע ביכולת לייצר חיבור. אני גם את זה אמרתי בצורה מאוד מאוד ברורה, אמרתי להם, אני חושב שהפעילות הזאת היא לא מביאה לקירוב לבבות, היא לא מביאה, היא רק מרחיקה אותנו מפתרונות, היא רק מרחיקה אותנו מפשרות.
זה לגבי. דיברת על סוגיית הבדואים, אמרת לא יכול להיות מצב שאוכלוסיית הבדואים חיה בצורה לא מוסדרת, וכל נכון, הסיפור מסביב, נכון. מה הפתרונות שאתה... קודם כל, לטובת הצופים, אני אסביר שיש כמה דברים שחשוב לי לחדד לגבי המשרד לשוויון חברתי. קודם כל, יש חלק מהאגפים בתוכו שיוצאים החוצה. פונים אליי לפעמים בנושא של אזרחים ותיקים, כל תחום האזרחים הוותיקים עובר לנגב וגליל, כל תחום הניצולי שואה בעצם עובר לחרדים, יש פה פיצולים שנעשו. ליבת הפעילות היום של המשרד זה הנושא של תוכניות החומש למגזר הערבי, תוכניות הפיתוח, שזה דבר בעיניי מאוד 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 חשוב ואסטרטגי, וגם כל תחום הבדואים, גם החברתי-כלכלי, יש רשות חברתית-כלכלית וגם הרשות להסדרה. וזה בעצם מה שעליו מופקד, וזה אחד האתגרים האדירים, יש לנו 300 אלף אזרחים בדואים בנגב, אני לא מדבר על הבדואים בצפון, בנגב, מתוכם למעלה מ-80 אלף בבזורה, זאת אומרת, זה לא מוסדר, זה ללא תשתיות מתאימות. אבל לאורך השנים הם לא רצו את ההסדרה. המדינה נתנה להם דברים שהיא לא נותנת לאזרח פה רגיל. יש פה בהחלט, יש פה הרבה מאוד שחקנים בתוך הסיפור הזה, וזה נכון מה שאתה אומר, שיש גם הרבה התנגדויות שצפות מהשטח. אני חושב שזה אתגר, אולי אחד האתגרים הכבדים ביותר שמדינת ישראל ניצבת מולו. אולי עד עכשיו לא היה שר שבאמת רצה את זה בפעם השר שרוצה את זה. ואני ביקשתי, זה במקור היה במשרד רועם, אחר כך זה עבר לרווחה. אני אמרתי, אני מבקש את הנושא הזה. אני מבקש, הנושא הזה חשוב לי. יש פה אתגרים כבירים, לא פחות, אתגרים כבירים. אבל אנחנו א', לומדים לעומק את הסוגיה הזאת. עובדים עם גורמים שהם גורמים כמובן שרואים את האינטרסים של מדינת ישראל מעל הכל, ואני מאוד מאוד מקווה ומאמין שאפשר יהיה להגיע בלי להתכתש ובלי להתעמת לפתרונות עם תמריצים שהם תמריצים חכמים, שגם המדינה לא יוצאת בהם פריירית. זאת אומרת, אנחנו נהיה מוכנים ללכת לקראת, אבל כל מי שלא יהיה עוד לבוא ולהתקדם, בעצם כל הזמן התנאים ילכו וילכו אחורה. זה לא שכל פעם המדינה תלך ותרים את גובה ההצעות, לא, יהיה הפוך. לאט לאט אנחנו נוריד ונוריד את גובה ההצעות. ואתה מאמין שגם יהיה אפשר להדוף או לצמצם את ההשפעה של התנועה האסלאמית? ואיך מתמודדים? זה יעד שהוא יעד מקביל, והוא תנאי להצלחה. כי התנועה האסלאמית, בדגש על הפלג הצפוני, מחזקת את אחיזתה בשטח, מקיימת הרבה מאוד פגישות עם ראשי הרשויות שם. לצערי, ראיתי שגם באל-קסום הביאו אותו לשם, גם ברעת הוא היה. אני חושב שהם צריכים להבין, אי אפשר גם ראאד סלאח וגם מדינת ישראל. זה או ראאד סלאח או מדינת ישראל, ותבחרו. זאת אומרת, מה שאתה אומר בעצם, אם אני ככה קורא בין השורות, שאתה... משרדך, תחת היד שלך, הולך לשתף פעולה בעצם עם המשרד לביטחון לאומי. חד וחלק. וגלי, זאת אומרת, יש דברים שהם חייבים להיות משולבים כדי להצליח. אני גם רוצה לומר, כי הרגלי פה תמיד יוצא לי לומר מילה טובה על וסרלאוף, השר לנגב וגליל, עשינו כמה פגישות משותפות, כמה סיורים משותפים. אנחנו מבינים שהעבודה שלנו ביחד, גם הנושאים האלה, היא תכפיל את היכולת שלנו לייצר אימפקט בשטח. אני גם נמצא בדיאלוג מצוין עם איתמר בן גביר, שאני חושב שהוא, יש לו הרבה מאוד מוטיבציה והרבה מאוד נחישות, ואני מאוד מאמין ביכולת שלו לעשות ולהצליח במשרד שהוא מוביל. אני חושב שביחד אנחנו נוכל להביא מהפכה שממש בנגב. זה לא יקרה ביום, אבל זה בר השגה. השר עמיחי שיקלי. תודה שבאת ובשורות טובות. בעזרת השם. רק נמשיך לחייך בעזרת השם.